אוקיי, רציתי לספר לכם כמה בדיחות הארי פוטר מהקרימות. לא בטוחה שתאהבו, אבל אני נורא אהבתי. אז יאללה, בואו נתחיל. בדיחה ראשונה. דראקו מאלפוי שואל את הרמיוני, כמה את אוהבת אותי? תסתכל על הכוכבים שבשמיים ותספור. זה כמה שאני אוהבת אותך, עונה לו. הוא מסתכל על השמיים ועונה, אבל עכשיו בוקר. בדיוק. היא עונה לו. ואז כמו תמיד הוא אומר, אבא שלי ישמע לי. ג'יני אומרת להארי פוטר, קר לי. הוא אומר, קחי את הג'קט שלי. הרמיוני אומרת לרון, קר לי. הוא אומר, אני לא יכול לשלוט במזג האוויר, הרמיוני. עכשיו אני אומרת את זה כאילו שאתם רואים קטנה, אבל זה אומרים שחקני הארי פוטר. לא משנה מה יקרה, האדם הזה יאהב אותך. על עצם העובדה שידעת להשתמש בטוסטר.